שושבילי היה מורסק את האנדוב, קצת התרגשות, קצת חוסר תאום, יכול לקרות. חדירה נהדרת, וסוף סוף נקודות גם לאובסואן, עוד כמה שהוא כן, חזק, אבל תראה את זה. אבל צ'אצ'שווילי לא יכול לקחת אותו עם... אולי דרך גייטס, זה הולך לאריאל. אובסואן מול לוי, לוקח אותו עד הטבעת, מגלגל את הכדור הזה, טוב? וטון מייקר בא מהספסל, וקייזר פותח בחמישייה. כי למה? כי הוא אטלט שיכול לעצור את נמרוד לוי. הוא חייב להכריח את נמרוד לוי לשים את הכדור על הרצפה. כוונת לגייטס אני מניח. מייקר 2.13 מטרים. מי בא לקבל? אדם אריאל תחת הסל, שם את השתיים והולך אל הקו. אדם אריאל נותן פה דקות מצוינות. נכנס לתוך הסל ווילי וורקמן, משחרר את אדם אריאל, עושה את ההטייה, עושה את החדירה, כדור נהדר לאובסואן. שם את השתיים, אדם אריאל יוצא מן הכלל. עכשיו גם במסירה. זה כבר סוף שעון, זה חמש לזרוק. גיבסון עכשיו צריך לאלתר. כדור לוושינגטון, מגיע יפה אובסואן וחוטף לו. מתפרצת עכשיו, זה 2-1, אובסואן לבד. שופטים אומרים אפשר לשחק. אריאל עושה את ההטייה, עושה את הסיידסטפ, מרים את הזריקה וצלף! אדם אריאל is in the house! לא, רסי. זהו. אובסואן עכשיו. מאוס in the house. כן. או אדם אריאל מקילומטר. אדם אריאל מקילומטר. תגיד. עם ה-W, אז אובסואן הולך לסל ומגלגל עם פינגרול. 20 נקודות אובסואן. באנדר 18, באליפות הצ'אלנג' בישראל, היה מצוין. והנה עוד שתיים של סגל. אני באמת לא מבין למה ממשיכים בחילופים האוטומטיים, ואם כבר מחליפים.